פעם יש בקתות מיוחדות ובקתות הצלה כאלה, אנשים שצריכים מחסה או צריכים או נקלעו לסערה, ואז יש להם בתוך הבקתה, יש להם ציוד לחימום, ציוד להדלקת אש, זה עומד פה קבוע בכל מיניים, ויש פקחים מיוחדים שעוברים בין הבקתות, וצריך למלא את המלאי. אגם אינרי, אגם אינרי, צפון מזרח פינלנד, קרוב לגבול עם רוסיה, בדרך לגבול עם נורווגיה. ואנחנו לפני הפסקת צהריים בתוך הקוטה, נצלם את הקוטה. השלג שלנו, אנחנו עושים בשלג שעד כל הלילה, גם עכשיו יורד שלג. אנחנו סוף העולם, כמו שאמרנו, עוברי הצעתי נופלים. תגידו לי, בגג העולם אנחנו, לא? מישהו מתכוון לבוא לעוד פעם? רגע, מישהו מתכוון לבוא לפה עוד פעם? בקצה, אני לא אוהב לכם מדודו. עוד מישהו בא עוד פעם? יואל, אתה בא עוד פעם? יכול להיות שאתה תבוא? כן, בסדר, מאה אחוז. ראיתם את הכלבים? איפה את הכלבי ים? אתם ראיתם למטה, יש פה להקה של כמה כלבי ים.
זאת החווה שבו אנחנו גרים. נו, זה כמובן המדריך שלנו, הנקה. Say hello. Kyllä hän katsoi mua miimellä. Say hello. Olemme kohteessa, kun olemme tällä alueella. Can you repeat it in English? Here. Here. Okay. Okay. On the mobile shalani. השלג יורד, ומשוגע כבר אחד על האופנוע. השלג יורד. I'm taking a movie. I'm taking a movie of you. Yeah, movie. With the snow. What do you want to say to the camera? Israel people is good. Yeah? Yeah. So far? So far. Good. Nobody's dying yet. Ha, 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 ha.